פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת פנחס שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל, ולהבדיל לעילוי נשמתו של הרב רב ישי בן רב מנחם מנדל הכהן. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת פנחס שנת תשפ"ד עוסקת הפרשה בראשיתה בשכר שקיבל פנחס על המעשה שקראנו בשבוע שעבר, ויקח פנחס רומח, ועל ידי הרומח הזה הוא הרג את זמרי בן סלור וכוסבי בצור. אומרת התורה בתחילת הפרשה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מהבני ישראל בקנו את קינתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, לכן אמור, אם נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינה לאלוקיו, ויכפר על בני ישראל. זה הראשית של הפרשה, תחילת הפרשה, וכמו שכותב אבן עזרא, שהשכר שקיבל פנחס, שכל, לא רק שהוא קיבל את הכהונה, אלא הוא קיבל שכל הכהנים הגדולים שהיו לעם ישראל לאורך הדורות, היו כולם מצאצאיו של פנחס. כך כותב אבן עזרא בפרשה. מיד לאחר מכן אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם המוכה ביום המגפה על דבר פאור. מצווה הקדוש ברוך הוא לנקום את הנקמה במדיינים על מה שהם עשו לעם ישראל. מיד לאחר מכן, פרק חוו, והיא אחרי המגפה. ויאמר השם אל משה ואל אלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם, כל יוצא צבא בישראל. וידבר משה ואלעזר הכהן אותם בערבות מואב, על ירדן יריחו לאמור, מבין 20 שנה ומעלה, כאשר ציווה השם את משה ובני ישראל, היוצאים מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו למנות את עם ישראל מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל. המספר הזה שמונים אותן כאן בפרשה שלנו, זה הפעם השנייה בחומש שמונים את עם ישראל. לכן נקרא החומש הזה גם בשם חומש הפקודים, על שם פעמיים שפקדו את עם ישראל. האחד בפרשת במדבר, שם מנו אותם, כמו שהתורה פותחת פרשת במדבר, באחד לחודש השני, בשנה השנית, יצאתם מארץ מצרים, זה החלק הראשון. שם המניין שמנו אותם היה, חוץ משבט לוי, היה 603,550. זה המספר, אלה פקודי בני ישראל לבית אבותם, כל פקודי המחנות לסביבותם, 600,000 ו-3,550. את שבט לוי מנו בנפרד, מבין חודש ומעלה, והמספר שלהם היה 22,000. זה מופיע בפרשת במדבר. בפרשת השבוע שוב מונים את עם ישראל. המניין כאן בפרשה רק של עם ישראל, בלי שבט לוי, 601,730. זה המספר שיש לנו בפרשת השבוע הפעם השנייה. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, מדוע הקדוש ברוך הוא מצווה למנות את עם ישראל פעם נוספת? אז ציפינו שרשי יגיד, כמו שרשי כותב בפרשת במדבר, אומר רשי, מתוך חיבתן מונה אותם בכל שעה. זה הרשי הראשון בפרשה. מה יש לך כאן לספור את עם ישראל, שאו את ראש כל עדה בני ישראל? אומר רשי, מתוך חיבתן לפניו מונה אותם כל שעה, שיצאו ממצרים מן העם, שנפלו בעגל מן העם, נדע מניין הנותרים, שבא להשרות שכינתו עליהם מן העם. באחד בניסן הוקם המשכן, ובאחד באייר מן העם. אז אומר רש"י כאן, מתוך חיבתם מונה אותם כל שעה. אז החיבה הזאת שיש לנו כאן, זה חיבה שנאמרה להם, מנו אותם כל שעה. רש"י בפרשת השבוע שלנו לא אומר שמתוך חיבתם מונה אותם כל שעה. רש"י כותב סיבה אחרת מדוע הוא מונה אותם כאן בסוף ה-40 שנה. אומר רש"י, משל לרועה שנכנסו זאבים לתוך עדרו והרגו בהם, והוא מונה אותם לידע מניין הנותרות. כמשל למה הדבר דומה? נכנסו זאבים לתוך עדר, ואז הרועה רוצה לדעת כמה נשאר לו. ואחר שנכנסו הזאבים, הוא רוצה לדעת, הם טרפו 10 כבשים, 15 כבשים, הוא רוצה לדעת כמה נשאר לו. והוא מונה אותם לידע מניין הנותרות. זה התירוץ הראשון של רש"י.
ובפי זה רש"י גם מסביר למה כתוב ויהי אחרי המגפה, ויש הפסק באמצע הפסוק, ואחרי זה הוא מצווה למנות, כי היות והיה מגפה. מי זה המגפה? שקראנו בשבוע שעבר, היה 24,000 שמתו במגפה, אז אומר ויהי אחרי המגפה של 24,000, ויאמר השם אל משה ואלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו. היות ונכנסו זאבים, אומר הספר אוזניים לתורה, העניין של השיטים, חטא השיטים, זה לא בא ביוזמת ישראל. זה זאבים חיצוניים עשו את זה, בלעם, בלק, מואב, מדיין, זה זאבים שבאו מבחוץ וניסו לטרוף את עם ישראל בעבירות. אז העבירה הייתה חיצונית, היא לא הייתה עבירה של עם ישראל. משל לרועה שנכנסו זאבים לתוך חדרו והרגו בהם, והוא מונה אותם לידה מעניין הנותרות. דבר אחר, פירוש נוסף אומר רש"י, שיעשו ממצרים ונמסרו למשה, נמסרו לו במניין. עכשיו, שקרב למות ולהחזיר את צונו, מחזירם במניין. תירוץ שני, כותב כאן רש"י, שהסיבה שהוא מונה אותם, משה רבינו, שהוא קיבל את ההנהגה על עם ישראל, ספרו אותם, המספר היה 603,550, עכשיו משה רבינו מעביר את ההנהגה ליהושע, אז יהושע מקבל את המניין של 601,730. אז כמו להבדיל, אדם פותח קופה, מעביר את הקופה לקופאי הבא, עושה ספירת מלאי, להבדיל, בין הקודש ובין החול, משה רבינו עושה שוב ספירה, כדי לדעת, עכשיו מעבירים את ההנהגה ליהושע בן נון, זה המספר שעומד לפנינו. טוב, עד כאן דברי רש"י הקדוש. אני רק רוצה לשאול שאלה על הפירוש הראשון. רש"י כותב, משל לרועה, שנכנסו זאבים לתוך עדרו. מי זה הרועה ומי זה העדר? העדר זה אנחנו. הרועה מי הוא? הקדוש ברוך הוא. אנחנו בני עדות אשכנז, אומרים בתפילות הימים הנוראים, כבר צריכים להתחיל להתכונן. זמני תשובה ממשמשים ובאים, כבר אפשר להוציא את המחזור ביחד עם רבנו יונה בהלכות שערי תשובה. מה הוא כותב שמה? אנחנו אומרים פיוט, אומרים את זה בתפילות, אנו צונך ואתה רואינו. אנחנו הצון שלך ואתה הרואה שלנו. עם ישראל נקרא בשם צון, ואתם צוני צון מריתי. והקדוש ברוך הוא הרואה, כמו שאומר דוד המלך, השם רואי לא יחסר, הקדוש ברוך הוא מבחינת רואה שלנו. אז לכן, משל לרועה, שנכנסו זאבים לתוך העדר. כשאתה מדבר איתי על רועה, רועה צאן קונבנציונלי, נכנסו לתוך העדר, הוא לא יודע כמה הם טרפו וכמה הם לקחו. אבל הקדוש ברוך הוא התברך שמו לעד, שהוא הנמשל כאן כרועה, הוא לא צריך לדעת כמה נלקחו. הוא יודע אונליין, בכל רגע נתון, כמה אנשים יש. אז אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מצווה למנות את עם ישראל מתוך חיבתן, אומר, אני יודע. אבל אני אומר, כדאי לספור, למה? מה אתה סופר? גפרורים בקופסה אתה לא סופר, נכון? למה אתה לא סופר? זה לא מעניין אותך אם 38 גפרורים או 40 גפרורים. זה מעניין אותך? לא. כמה גרגירי אורז יש שם? מעניין אותך? גם לא. למה? כי זה לא מעניין אותך. מה אתה סופר? דולרים אתה סופר, נכון? אתה סופר עוד פעם, כי כתוב כסף, ראשי תיבות, כסף סופרים פעמיים. מתוך חיבתם מונה אותם ארבע פעמים, מה שנאמר, כסף כפול שניים. אז מתוך חיבתם אתה בטוח רוצה לדעת אם באמת זה מה שיש לך. הקדוש ברוך הוא לא צריך את המניין, הוא יודע את המניין, אלא מתוך חיבתם הוא מצווה למנות אותם. הוא אומר, זה טוב לשמוע, זה נעימות, זה נעימות. כאן רש"י לא אומר לך מתוך חיבתם מונה אותם. מה אומר רש"י? משל לרועה שנכנסו זאבים לתוך חדרו. זאבים נכנסו לתוך העדר, אז הרועה לא יודע? אם זה רועה קונבנציונלי של כבשים, הוא לא יודע. הקדוש ברוך הוא יודע, יודע גם יודע אונליין. אתה רוצה לדעת שהוא יודע? אני אגיד לכם שהוא יודע. בגלל שנולדו לי תאומות לפני 30 שנה, אחת נולדה בשעה כזאת ואחת נולדה 40 דקות אחריה. אז התעודת זהות שלהם זה כבר 15 יותר, אחד מספר 10, השני 225. בתוך 40 דקות ברחבי ארץ ישראל נולדו עוד 15 תינוקות. אבל הוא אמר, אם משרד הפנים מעודכן אונליין, כרגע שנולד הוא מעודכן והמספרים מתעדכנים, אז הקדוש ברוך הוא לא מעודכן? ודאי שהוא מעודכן. על כל אחד שנפטר יודע משרד הפנים אחרי חצי שעה שהוא לא פה. קופצים עליו נפטר, מיד נחסמים הבנקים, הכל נחסם בחמש דקות, הכל סגור. אז הקדוש ברוך הוא צריך שיתפרו לו את עם ישראל, מה, הוא לא מכיר את המספר 601,730? מה כתוב כאן? מה מונח כאן? זאת השאלה שאני בעזרת השם רוצה לבאר מה כותב כאן רש"י. השאלה הזאת כבר עמדו עליה ראשונים, כל אחד ואחד בסגנונו ובלשונו. אני אקח את התשובה של החזקוני. החזקוני כאן אומר שהסיבה שמנו אותם כאן זה לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא יודע. הקדוש ברוך הוא רצה להעביר כאן מסר שהמספר הזה שספרו עכשיו, 601,730, לאלה תחלק הארץ. הארץ שאני אחר כך בהמשך הפסוק, אומרת התורה שהארץ תתחלק בגורל, והתורה כותבת לנו,
וידבר השם אל משה לאמור, לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שמות, במי? כל אלה שכתובים כאן במניין הזה, 601,730, זה המניין של אלה תחלק הארץ. כלומר, אלה שעכשיו נהיו בן 20. אם בעזרת השם, בעוד 5 שנים מישהו יהיה בן 20, הוא לא מקבל נחלה. למה הוא לא מקבל נחלה? בגלל סיבה פשוטה. כיוון שהקדוש ברוך הוא אומר שמי שעכשיו בן 20, הוא מקבל נחלה. אם הוא ייכנס לארץ ישראל, עד שיחלקו את הנחלה, יש לך 7 שנות חלוקה, 7 שנות כיבוש ו7 שנות חלוקה. יוצא שאחד שהיום הוא בן 5, בעזרת השם, עוד בן 6, בעזרת השם שיקבלו את החלוקה בארץ, הוא יהיה בן 20. אז תגיד, הוא מקבל חלוקה? הוא אומר, לא, הוא לא מקבל, אומר רש"י. מי מקבל? אומר רש"י, לאלה תחלק הארץ ולא לפחותים מבני 20. אף על פי שבאו לכלל 20 טרם חילוק הארץ, שהרי 7 שנים כבשו ו7 שנים חילקו, לא נטו חלק בארץ, אלא 600,000 ואלף, 730, רק אלה קיבלו נחלה. אז למה ספרו אותם? הספירה, משל הרואה, שנכנסו זאבים לתוך חדרו וטרפו כבשים, עכשיו סופרים אותם, אלה יקבלו נחלה בארץ. זאת אומרת, ה-15,000 האחרונים שנשארו בט"ו באב, ויצאו החוצה ולא מתו, כמו שאומר תוספות במסכת בבא בתרא, כמו שמופיע בפתיחה לאיכה, שה-15,000 האחרונים שנגזרה עליהם גזירת כליה, בסוף לא מתו, אלה לא מקבלים נחלה בארץ. מי מקבל? המניין שמונה פה מ-20 עד 60, אלה מקבלים נחלה, אחרים לא מקבלים נחלה. עד כאן דברי רש"י הקדוש, דברים מובנים. בא הספר כלי יקר, הוא אומר תשובה מאוד מאוד יפה, רק צריך קצת להרחיב בה. כותב הספר כלי יקר שהסיבה שמנו אותם עוד פעם, כי המספר 600,000 זה מספר של אוכלוסה שלמה. מה זה נקרא אוכלוסה שלמה? על 600,000 ישנה ברכה שמברכים. מה הברכה שמברכים? ברוך אתה השם, חכם הרזים. זה הברכה שמברכים על 60 ריבו. בשונה מזימון שבשלוש אתה אומר נברך, שאכלנו משלו, ועל 10 אתה אומר נברך אלוקינו, וככל שהמספר עולה, גם הברכות עולות, כאן מ-600,000 ומעלה עד 100 מיליארד בעזרת השם, תמיד זה ברוך חכם הרזים. אין ברכות אחרות. למה? כי המספר שלהם הוא במספר של 60 ריבו. מה המספר? דיברנו על זה כבר פעם, אין טעם להרחיב בדבר. כותבים רבותינו שעם ישראל מקדש בליל שבת בגביע. המקור של גביע מופיע פעם הראשונה אצל יוסף. יוסף הצדיק לוקח גביע, גנבו לו את הגביע, לא לקחו לו את הגביע. פרעה, שהוא המלך, הוא לא עושה, הוא לא משתמש בגביע. במה הוא משתמש? בכוס. בכוס פרעה בידי, ויקח את הכוס, ויתן את הכוס. למה הוא משתמש בכוס ויוסף בגביע? אדרבה, אנחנו מבחינתנו, כוס פחות חשוב מאשר גביע. גביע הוא יותר חשוב, לפחות היום, ככה אנחנו מתייחסים לזה. מה התשובה? התשובה, כי גביע זה הראשי תיבות של הבניין של עם ישראל. מה הבניין של עם ישראל? ג' אבות, י"ב שבטים ו-70 נפש. אז הראשי תיבות של גביע מורכב מ3 מקבצים של אותיות. ה-3 הוא הג', הי"ב באמצע זה 12 שבטים, וה-70 נפש זה העין שמופיעה בסוף. אתה גם מכניס בתוכו יין, שגם הוא מספרו 70, וה-70 הוא המספר של הבניין של עם ישראל, שב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים. ה-70 נפש ירדו אבותינו למצרים, זה הכניסה. בכמה יצאנו ממצרים? אומרת התורה בפרשת בו שהמספר שעם ישראל יצא ממצרים היה כ-600,000. זה המספר, כ-600,000. חז"ל, מה זה כ-600,000? או 600, או תגיד את המספר. אומרים חז"ל, לא, היה חסר אחד ל-600,000. היה חסר אחד. אם היה חסר אחד, התורה לא תכתוב. התורה לא תכתוב מספר שהוא לא נכון. לא אין 600,000. אנחנו היינו מיד מעגלים, נכון? יש לך בקופה 599 שקל, אז מה אתה אומר? יש לי 600 שקל. בתורה אין דבר כזה. אם אין 600, אתה כותבת כ. יש בני אדם רוצים להגדיל, אתה אומר, כמה מתפללים אצלכם בבית הכנסת? אז הוא אומר, בין 600 ל-1,000. יש לו רק 400, אבל הוא אומר, ב-600,000, זה מצלצל יותר חזק. הוא אומר, לא, התורה, אם אין 600,000, התורה לא כותבת 600,000. אז בכמה יצאנו? 599,999. אחד היה חסר. מי השלים אותו? אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא השלים אותו. למה? כי מספר של אוכלוסה של עם ישראל זה 600,000. בלי 600,000 לא מקבלים תורה. וכל זמן שעם ישראל לא הגיע ל-600,000, אי אפשר להוציא אותם ממצרים. כי המספר לקבלת התורה הוא 600,000. אומר המהרש"א, יש בתורה, ברוך חכם הרזים, הכוונה
ל-60 ריבו מחשבות בהלכים של תורה. זה המספר. וגם אם עם ישראל יהיה 100 מיליארד, המספר הוא תמיד 60 ריבו. זה המספר. 60 ריבו זה המספר. אם 60 ריבו זה המספר, אז המספר הזה מאפיין את עם ישראל. עם הוא נקרא 60 ריבו. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא השלים מ-60 ריבו, אבל במהלך השבעה שבועות, מהרגע שיצאנו מצרים עד קבלת התורה, נוספו עוד אנשים שהגיעו לגיל 20. כרגע הוא 19, הוא בן 19 ו-11 חודשים. כשנגיע להר סיני, יהיו עוד 100 אנשים שיגיעו לגיל 20. אז כבר נהיה בעזרת השם במעמד הר סיני. נהיה 60 ריבו ו-87 אנשים. אז כבר יהיה 60 ריבו. אומר המדרש בפרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע ויהיה לחרנה. הוא הולך לחרן, הוא מגיע לחרן, מה הוא רואה? הוא רואה שם שלושה עדרי צאן רופצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, ואבן גדולה על פי הבאר. אומר שם המדרש במקום, אומר המדרש, אילו חסרו ישראל אחד מ-60 ריבו, התורה לא הייתה ניתנת. המספר של עם ישראל הוא 60 ריבו. אם היה חסר אחד מ-60 ריבו, התורה לא ניתנת. שם אומר המדרש רבה בפרשה הזאת. יוצא שמה? שהמספר הזה הוא 60 ריבו, אומר המדרש. כתוב בסוף פרשת ויצא כתוב, שיעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים. אומר המדרש, והיו שם 60 ריבו מלאכים, אשר היו חלים ומרקדים לפני יעקב אבינו, בכניסתו לארץ ישראל, ומלווים אותו. ויאמר יעקב, כאשר ראה מחנה אלוקים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. אומרים שם חז"ל במדרש, מחנה אלוקים, המניין שלו 60 ריבו. 60 ריבו באו לקבל את פניו של יעקב אבינו. מה זה המספר הזה? המספר הזה זה המספר של עם ישראל. יעקב אבינו האבא של עם ישראל. ישראל נקראים על שמו. המספר הוא 60 ריבו. לכן באו גם 60 ריבו מלאכים לקבל את פניו. טוב, נפלא ביותר. אם ככה למדנו שהמספר של אוכלוסה שלמה, המספר של עם ישראל בשלמותו, הוא תחת המספר של 60 ריבו. אם הוא מספר של 60 ריבו, רבותיי, עם ישראל לא ידע. כשקיבלנו את התורה, היינו 60 ריבו. קיבלנו את התורה. המספר בשנה השנייה, ברוך השם התרבנו, ל-603,550. רבותיי, עשיתי חשבון. אני לא יודע אם החשבון נכון או לא. אינני יודע, כי אין לי סימוכין למה שאני אומר. במהלך השנים במדבר מתו בין 900,000 למיליון אנשים. בין 900,000 למיליון אנשים מתו במהלך 38 שנים ששהו במדבר. החשבון הוא פשוט, לכאורה. יש לך 585,000 שמתו באבון המרגלים, נכון? קדוש ברוך הוא אמר, כל אלה שדיברו על ארץ ישראל לא ייכנסו לארץ. כמה? 600,000 איש לא ייכנסו לארץ ישראל. מה קרה בסוף? ה-15,000 האחרונים כן נכנסו. 15,000 האחרונים כן נכנסו. נעשה להם נס וכן נכנסו. איך זה מסתדר שהקדוש ברוך הוא הבטיח שחוץ מקלב בן יפונה ויהושע בן נון אף אחד לא ייכנס? שאלות שרבותינו מדנים בזה. אבל למעשה, 585,000 לא נכנסו לארץ. יפה מאוד. יש לך בשבוע שעבר חטא השיטים. 24,000 מתו במגפה. כמה אנשים מתו כאשר הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו שכל אחד מדייני ישראל יהרוג שני אנשים, כך כתוב בתורה. הרגו איש אנשיו, כל אחד ואחד מדייני ישראל היה הורג שניים. ודייני ישראל חטא ריבו הוא 8,000. 88,000 דיינים היו שם. 88,000 דיינים, מדובר על שרי אלפים ושרי מאות ושרי 50 ושרי עשרות, 88,000 דיינים, כל דיין הרג שניים. אז כמה זה? לא למדתי ליבה, אבל בחשבון שלי בלי ליבה זה 176,000, נכון? 176,000 פלוס 24,000 שמתו במגפה, כמה יש לך? 200,000. 200,000 מתו רק פה, בסוף הפרשה הקודמת מתו 200,000. 585,000 כל שנה 15. יש לך מתאוננים, יש לך מתאווים, יש לך עגל, ויש לך עוד, יש לך הנחשים, יש לך קורח במשפחה שלו, קורח במשפחה, יש לך רש"י, פרשת שבוע, אומר רש"י. וכשמת אהרון, הסתלקו ענני הכבוד, נכון? ענני הכבוד הסתלקו. ובאו הכנענים להילחם בישראל, ונתנו עם ישראל לב לחזור למצרים. וחזרו לאחוריהם, כותב רש"י בפרק חווה, פסוק י"ג, וחזרו לאחוריהם 8 מסעות, מהור ההר למוסרה, שנאמר, ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן, מוסרה, שם את אהרון.
שואל הירושלמי, שם את אהרון, אבל לא באור הארמד. איך הגעת למוסרה? הוא אומר, רש"י, ממוסרה, דורר, 8 מסעות יש למפריע. תחזור אחורנית, תגיע לשם. למה? מפני שעם ישראל ברח מהכנענים, ברחו 8 מסעות אחורה. כי עד עכשיו היה להם את אהרון שמגן עליהם, אהרון נפטר, כבר אין מי שיגן עליהם. ורדפו בני לוי אחריהם להחזירם. שבט לוי רדף אחרי אלה שרצו לחזור במצרים. אתם יודעים כמה אנשים נהרגו שם? 7 משפחות מעם ישראל נהרגו שם, נכחדו 7 משפחות. 5 משבט בנימין, 1 משמעון ו1 מגד. ו4 משפחות משבט לוי. 11 משפחות מעם ישראל הוכחדו במלחמת דו-צדדי, מה שנקרא דוץ. אחים בין שבט לוי לשאר המשפחות, כמו שרש"י עושה חשבון. רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים זה? משפחות, התורה לא מונה את השמות שלהם. אז מתו כשדיברו כנגד הקדוש ברוך הוא פרשת חוקת, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, מה כתוב בפסוק? וימות עם רב מישראל. לא מדובר על 3 אנשים. לא מדובר, התורה לא כותבת מספרים. וימות עם רב מישראל. פה מתו ושם מתו, והם מתאוננים ומתאבים, ואיך הרף השם בהם? 1,000,000 אנשים קיפחו את חייהם ב-38 שנים, בכל מיני סיפורים שקרה במדבר. אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל מתחיל לחשוב מחשבות. מה מחשבות? אולי אין 600,000. הרי עם ישראל באוכלוסה. כמה זה עם ישראל באוכלוסה? 600,000. מתו זה, מתו זה, מתו זה, מתו זה. אולי אין 600,000? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בבקשה תמנה אותם עוד פעם. למה תמנה? כדי שיהיו רגועים. מה רגועים? יש 600,000. כמה יש? לא הרבה יותר מ-600,000. מה שנקרא כמה? עוד 1,730 מעבר זה לא תגיד איזה ניצחון מוחץ. 780, מה שנקרא בכסף הקטן, זה מה שיש לך, 1,730 אנשים, זה לא איזה בשורה, אל תדאג, יש לך 780,000, לא, המספר הוא על הקשקש. לא רק זה, כותב הכלי יקר, שבלק הזמין את בלעם לקלל, כותב הכלי יקר, מה הוא אומר לו? בוא תקלל אותי, אולי אוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ. שואל הכלי יקר, שואל הספר סוכת דוד, מה תרוויח? תראה אותי, נקה בו ואגרשנו מן הארץ. הוא אומר פשוט מאוד, הוא אומר, אני לא צריך הרבה. אני צריך להוריד אותה מהמספר של כמה? של 600,000. תן להם איזה ברכה, תן איזה כללה, ואז המספר יהיה פחות מ-600,000, הם לא ייכנסו לארץ. אם הם לא ייכנסו לארץ, אז מה תהיה התוצאה? הם לא יבואו להילחם כנגדי. מה אני צריך? תן לו מכה אחת בכנף, לא צריך יותר מזה. לא ביקשתי להשמיד אותה. מה ביקשתי? בקש דבר אחד, אולי נחל הקבו וגרשנו מן הארץ. אומר הכלי יקר, בפרשת שבוע שעבר, פרק כ"ג, פסוק ט"ו, ויאמר אל בלק, התייצב כה על עולתך, ואנוכי יקרא כה. שואל רבנו בחייא, מה זה כה? התייצב פה, התייצב פה, מה זה כה? אותו דבר כתוב, ואני והנער נלכה עד כה. למה כה? נלכה עד פה, מה זה כה? כותב רבנו בחייא, הוא ביקש בלק מבלעם לבטל מהם ברכת כה יהיה זרעך. בבקשה תבטל, שלא יהיה להם כה יהיה זרעך ככל אשר על שפת הים, שלא יהיה ככוכבי השמיים לרוב, אם לא יהיה 600,000 לא ייכנסו, ותבטל את הברכה של כה תברכו את בני ישראל, שלא יתברכו, שלא יהיה להם רוב. אומר הכלי יקר, ובזה ראיתי לתרץ, מה שמסיק בפרשת שבוע שעבר, כי אמר, אולי אוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ. לא ביקש, כי אם לנקות מהם חלק כ"ד, זה מה שהוא ביקש. מה זה כ"ד? מן השיטים. דהיינו 60 ריבו, זה מה שהוא בכלל, הוא רוצה לדעת, לבטל מ-60 ריבו, חלק 24, היינו 25,000. מה התועלת שלו, אם יחסרו המספר הזה? ורטטה שלו הייתה, כדי לבטל מהם את המספר של 25,000, של 60 ריבו, זו הייתה כל הכוונה שלו. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. אם ככה אומר הסוכת דוד, מובן טוב מאוד, למה ספרו אותם? כי אם הולכים להיכנס לארץ ישראל, ואין להם עניין של 60 ריבו, העיקר חסר מן הספר. למה? כי אוכלוסה, המספר השלם של עם ישראל, כמה הוא? 60 ריבו, אם מתו במרגלים, ומתו במתאבים, ובמסויננים, ובנחשים השרפים, ו-11 משפחות מתו רק אחרי חודש אב. אתה מדבר חודש אב, מתי מת אהרון? ראש חודש אב, ויבכו אותו 30 יום, אחרי זה חזרו לאחריהם, מתי זה קרה? באב או באלות זה קרה, כל הסיפור הזה. ואחרי זה השיטים גם קרה לך בתקופה הזאת. מתו 200,000. עם ישראל נכנס לחרדות, אולי בכלל חסר לך מ-60 ריבו, אין מה להיכנס לארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, תספור אותם, לפני שהולכים לארץ, שידעו שיש להם את המספר של אוכלוסה, של ברוך חכם ארזים, שהמספר הוא מספר מושלם, אין מה להיכנס. עם ישראל מוגן, המספר הזה של 60 ריבו נמצא בעם ישראל. עד כאן דבריו הקדושים והנפלאים של
של המפרשים כאן, הכלי הקר, הסוכת דוד, ועוד המדרשים, כולם סובבים סביב העניין הזה. טוב, לאחר שלמדנו את הנקודה הזאת, אני רוצה ברשותכם להיכנס לנושא, ואני כבר מודיע בשער בת רבים, אנחנו לא נגמור את זה היום, אנחנו נמשיך את זה גם בשבוע הבא, ברצות השם יתברך, נמשיך אותו בשבוע הבא, כי הנושא ממשיך גם בשבוע הבא, בדברי הפסוקים בשבוע הבא. הנושא שאני רוצה לדבר עליו היום, הוא נושא שנקרא בשם גורל. זה אני רוצה שנדבר עליו היום. הנושא הזה נמשך גם בשבוע הבא, אפשר להמשיך אותו שלושה שיעורים, אבל אנחנו כבר מתקרבים לשבוע של לפני תשעה באב, אז אולי נעצור שם, נקרא שתי פרשיות, נקדיש לנושא הגורל, ונראה כמה וכמה דברים מעניינים, בוודאי שקשורים לכל אחד ואחד מאיתנו. אומרת התורה, מיד לאחר שמונים את בני ישראל, ומופיע המספר, מצווה הקדוש ברוך הוא לחלק את ארץ ישראל. איך מחלקים את ארץ ישראל? אומרת התורה, בואו נקרא את הדברים בפנים. אומרת התורה בפרשת השבוע שלנו, וידבר השם אל משה לאמור, מופיע בפרק חוו, פסוק נ"ב, לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שמות, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמית נחלתו, איש לפי פקודיו יוטה נחלתו. אך בגורל יחלק את הארץ לשמות מטות אבותם ינחלו, על פי הגורל תחלק נחלתו בין רב למעט. עד כאן הדברים של התורה, בסך הכל כמה פסוקים, שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לחלק את הארץ בגורל. יפה מאוד, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. רש"י הקדוש על הפסוקים האלה מביא גמרא במסכת בבא בתרא דף קכ"ב, שם זה הסוגיה של חלוקת הארץ בגורל, מעבר למה שנאמר במדרשי חז"ל, מדרשי חז"ל גם ברבא, גם בתנחומא, בפרשת השבוע, וגם בירושלמי, במסכת יומא, גם שם מדבר הירושלמי על צורת החלוקה. בואו נקרא את רש"י בסייעתא דשמיא. כותב רש"י, לרב תרבה נחלתו, לשבט שהיה מרובה באוכלוסין נתנו חלק רב, ואף על פי שלא היו החלקים שווים, שהכל לפי ריבוי השבט חילקו החלקים, לא עשו כן אלא על ידי גורל, והגורל היה על פי רוח הקודש, כמו שמפורש במסכת בבא בתרא, קכ"ב. יפה מאוד. איך זה נעשה? דבר ראשון בואו נקרא מה כותב כאן רש"י. מה אומר רש"י? הארץ חולקה בגורל. אבל הארץ לא רק חולקה בגורל, היא גם חולקה לפי כמות האנשים. אתה נותן למישהו נחלה, אתה צריך לתת לו נחלה שתתאים לשבט שלו. אז בואו ניקח דוגמה. שבט שהיו בו 50,000 בית אב, מ-20 עד 60, הם קיבלו 50,000 דונם. בסדר? ניקח דוגמה. כל אחד קיבל דונם. בסדר? יפה מאוד. איפה הדונם? אז כל אחד, איפה שקיבל בנחלה שלו, קיבל את הדונמים שלו. יפה מאוד. יפילו בגורל. אחד קיבל את זה בנתניה, אחד קיבל את זה בחדרה, אחד קיבל את זה בעתלית, אחד קיבל בחיפה, אחד קיבל בבאר שבע, אחד קיבל בחברון, אחד קיבל בצפת, כל אחד קיבל איפה שהוא קיבל, איפה שתיפול החלוקה. יפה מאוד. אומר כאן רש"י, אבל תדע לך, כל אחד קיבל אותו בחלוקה, אבל זה לא רק חלוקה שנעשתה לפי הכמות של האנשים, גם היה שומה, היה הערכה, כמה שווה מגרש מול מגרש. כלומר, אם אחד נפל לו חלק ונחלה בראשון לציון, ראשון לציון, או נתניה, כן? הכל נורא לחוף הים, אני לא אומר תל אביב, אני לא אוהב את העיר הזאת, אבל בכל אופן, נשאיר את זה לעיר אחרת. כמה עולה שם דונם? בואו ניקח חשבון, דונם עולה מיליון דולר, בסדר? אני לא יודע כמה עולה דונם, נגיד מיליון דולר. אחד נפל לו מנחלה, יש לו 20,000 איש, נפל לו מנחלה, ערד. ערד נפל לו בנחלה, מערד עד ים המלח, אזור מצוין, יבש, אווירה מדברית, מקום טוב לחולי אסתמה, יופי. כמה שווה שם דונם? כמה שווה דונם? 10,000 דולר. 10,000 דולר מול מיליון דולר. אז מה הוא קיבל? הוא קיבל תמורת מה? הוא קיבל תמורת זה הרבה יותר דונמים. זאת אומרת, הרבה יותר דונמים שיעריך מול מה? מול הערך של הכסף של המגרש שהוא קיבל בראשון לציון. או, על פי ירושלמי, גם קנו בכסף. פירוש הדבר, שילמו אחד לשני לא רק את הערך הכלכלי, גם את הערך השווי. אם כאן זה שווה המגרש הרבה, והוא קיבל שם, אני לא יודע להגיד לכם אם כשנכנסו לארץ ידעו מה הערך של מגרשים. היום אתה יודע איפה אנשים רוצים לדור לגור במרכז, או יותר במקום אחר. אבל אז, כנראה שהיה שמאים, ועל פי שומה, כמו שאומר רש"י במקום,
ואומר רש"י במקום, הצום של אבלון נלחק, כארץ במידה, לפי שיש גבול משובח מחברו, אלא בשומה, בית קורה כנגד בית צאה טוב, הכל לפי הדמים. אלה הדברים שכותב רש"י, הדברים מקורם במסכת בבא בתרא. ממשיך רש"י ואומר, אלעזר הכהן היה מלובש באורים ותומים. אלעזר הכהן, כמו שנאמר בעזרת השם בהמשך של הפרשה, ולפני אלעזר הכהן יעמוד בשעה לו במשפט האורים, במשפט התומים, לאחר שהוא ממנה את יהושע בן נון, הוא מצווה את יהושע בן נון שכל שאלה שתהיה לו, אם לצאת למלחמה או לא, הוא ישאל באורים ותומים. ואומר ברוח הקודש, אם שבט פלוני עולה, תחום פלוני עולה עמו. והשבטים היו כתובים ב-12 פתקים, בי"ב גבולים בי"ב פתקים, ובללום בקלפי. והנשיא מכניס ידו לתוכו ונוטל שני פתקים. עולה בידו פתק של שם שבטו, ופתק של גבול המפורש לו. והגורל עצמו היה צווח ואומר, אני הגורל, עליתי לגבול פלוני, לשבט פלוני, שנאמר על פי הגורל. רבותיי, בואו נסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, עד כמה שידנו משגת בשיעור הקצר הזה. עומד אלעזר הכהן, עליו יש אורים ותומים. הוא אומר, בבקשה, נמצאים כל עם ישראל שם, מחלקים את הארץ, כולם נמצאים. בשבוע הבא אנחנו נקרא מי הממונים על החלוקה. בשבוע הבא יש למטה יהודה, כלה בן יפונה, למטה זה בוקי בן יוגלי, יש שם מלא שמות נחמדים מאוד. בקיצור, אנחנו לא מכירים אותם מקודם. זה שמות חדשים שמונו כדי לחלק את הארץ. טוב, אז מופיע שם השמות בסוף פרשת מסי, לכן זה גם קשור לשבוע הבא, כי בשבוע הבא המשך החלוקה של הארץ וגורל, הקדוש ברוך הוא ממנה אותם. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, אלה שמות האנשים אשר נחלו לכם את הארץ, אלעזר הכהן ויהושע בן נון. ונשיא אחד, נשיא אחד, ממטה תיקחו, לנחול את הארץ, ואלה שמות האנשים, למטה יהודה, כלה בן יפונה, למטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד, למטה בנימין, אלידד בן כסלון, למטה בני דן, נשיא בוקי בן יוגלי. אז יש לך פה שמות יפים שאנחנו לא מכירים אותם מקודם, לבני יוסף, למטה בני מנשה, חניאל בן אפוד, למטה בני אפרים, נשיא כמואל בן שפטן. אלה שמות חדשים שלא הכרנו אותם עד עכשיו בנשיאים שמונמו קודם לכן בפרשת נשוא, במרגלים, אלה שמות חדשים ממה שאנחנו מכירים. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, מזמינים את כל עם ישראל, עומד על הבימה, עומד אלעזר הכהן, אומר, רבותיי, עכשיו מחלקים את הארץ. הנה יש לכם פה קלפי, ובתוכה 12 שמות. אכן, ראובן, שמעון, לוי, אני אומר כרגע שיטת רש"י, 12 שמות, ראובן, שמעון, לוי לא, כי הוא לא מקבל חלק נחלה בארץ, אחרי זה יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, כולם נכנסים בתוך קלפי אחד. בקלפי השני מחולקת ארץ ישראל ל-12 חלקים. 12 חלקים, שהחלוקה הזאת, לפי הרב, לפי המעט, כל אחד לפי כמות התושבים שיש לו. יפה מאוד. מה קורה? עומד אלעזר הכהן ומסתכל על האורים ותומים. והאורים ותומים עכשיו נדלק לו השמות זבולון. הוא מסתכל, אומר, הנה זבולון. בבקשה, הנשיא, תוציא את השם שנמצא בקופסה. טורפים את הקלפי, מערבבים אותו, את הקלפי, מערבבים, רש"י אומר, רשב"ם כותב, כמו שטורפים ביצים, טורפים ביצים, ככה ערבבו את הקלפי, ואמרו, בבקשה, תוציא. הוא מוציא, יוצא לו פתק זבולון, כמו שנאמר באורים ותומים, עכשיו יצא זבולון. יפה מאוד. הוא מסתכל עוד פעם באורים ותומים, אומר האורים ותומים, זבולון, החלוקה שלו בעכו. מערבב את הקלפי, מוציא פתק, עכו. יופי. ראיתם? זבולון, עכו. יופי. עכשיו הקלפי, שני הכפתורים, שני הקרשים האלה, שאחד כתוב עליו זבולון ואחד כתוב עליו עכו, אומר, אני זבולון מעכו. אלה דיברו. שני קרשים דיברו. ועם ישראל עומדים ככה, מה שנקרא, מאובנים. מאובנים. שני קרשים עומדים ככה, פותחים את הפה, לא באבטח השם את פי האתון, באבטח השם את פי הגורל, שנאמר על פי הגורל, אומר רש"י, אומרת הגמרא, הגורל דיבר. אמר, בבקשה, אני זבולון, יצאתי בעכו. שלום. בבקשה, הבא בתור, שמים את זבולון בצד. מסתכל אלעזר על האורים ותומים. אומר, או, עכשיו נפתלי. בבקשה, תערבב את הקלפי של השמות.
מערבב את הקלפי של השמות, מכניס את היד, שלא יגידו שהוא רואה מה שיש שם, שולף החוצה. נפתלי, מעובב את הקלפי השני, כתוב עליו את החלקים בארץ. מסתכל להורים ותומים, אומר, גינוסר. מערבב את הקלפי, יוצא לו גינוסר. אומר, אני נפתלי, גינוסר. בואו, סיימם אותו בצד. הירושלמי אומר, לא הנשיא עשה את זה. אומר, הירושלמי לקחו שתי פרחי כהונה, שתי ילדים, פרחי כהונה, הם הוציאו מהקלפי. למה? תגיד, אני יודע, הנשיא אולי הוא מציץ, אני יודע, אולי הוא בבא, הוא יודע מה יש שם בקלפי. אתה לוקח ילדים תמימים, צדיקים, פרחי כהונה, הם עושים את זה. יפה מאוד. טוב, זאת החלוקה. טוב, רבותיי, אלה הדברים, 12 שבטים, ככה זה נגמר. ככה זה הלך, יפה מאוד. יופי, אשר, תקל אשר, יופי, אשר, מה הנחלה שלו? מאשר שמנה לחמו, איפה שיש שמן. לדעת, תחרב ספר יהושע, פרק י"ח י"ט, לדעת איפה הוא קיבל. רבו, אלה הדברים שרש"י מביא מקורם כאמור, איפה? מראה, בבא בתרא, קכ"ב, מדרשי חז"ל, מופיע בהרחבה גדולה. בואו נקרא את הגמרא בפנים, רש"י מעתיק חלק מהגמרא. אומרת הגמרא, באותן יהיה עתידה ארץ ישראל שתחלק ל-13 שבטים, שבתחילה לא נחלקה, אלא ל-12 שבטים, ולא נחלקה, אלא בכסף, שנאמר ברב למעט. אמר רבי יהודה, שאה ביהודה שווה 5 סלעים בגליל. אתה לא יכול להשוות מגרשים. אז אחד שקיבל מגרש יקר יותר, משלם לזה שקיבל מגרש דול יותר, או שהוא מקבל יותר בכמות המגרשים. ולא נחלקה אלא בגורל, שנאמר אך בגורל. ולא נחלקה אלא באורים ותומים, שנאמר על פי הגורל, הכיצד. אלעזר מלובש אורים ותומים, ויהושע וכל ישראל עומדים לפניו, וקלפי של שבטים וקלפי של תחומים מונחים לפניו, בקלפי אחד י"ב שבטים, או בקלפי שני י"ב תחומים. והיה מכוון ברוח הקודש ואומר, זבולון, עולה תחום עכו, ותחום עכו עולה עמו. תרב בקלפי של תחומין, עלה בידו תחום עכו. וחוזר ומכוון ברוח הקודש ואומר, נפתלי עולה, ותחום גינוסר עולה עמו. תרב בקלפי של שבטים, ועלה בידו נפתלי, תרב בקלפי של תחומים, ועלה בידו תחום גינוסר. עד כאן הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד, להעיר הערה, אני לא הולך עכשיו להיכנס לסוגיה הזאת. איך אתה אומר שמחלקים את הארץ ל-12 חלקים? ראובן וגד נקרא בשבוע הבא, ביקשו נחלה, אין להם שום דבר פה בארץ ישראל. אין להם שום דבר. אז מה אתה מכניס 12 פתקים? בשביל מה אתה מכניס 12 פתקים? ראובן וגד ביקשו נחלה בעבר הירדן, אין לך מה להכניס 12 פתקים. רבותיי, השאלה, אם הכניסו 12 פתקים, השאלה, הכנסת הפתקים הייתה כשהם עשו את הגורל. הגורל היה רק אחרי שנכנסו לארץ. רק אחרי שנכנסו לארץ עשו את הגורל. תקראו בספר יהושע. אם עשו את זה רק אז, וגד וראובן ביקשו נחלה בעבר הירדן, אז מה אתה עושה, מכניס אותם לקלפי? אני לא נכנס לדברים. מה כתוב כאן בפסוק? אומרת התורה. אומרת התורה, אך, כתוב בפסוק, אך תרבה נחלתו, אומרים חז"ל, מה זה אך? אך למעט, כך אומרים חז"ל, אך בגורל. מה זה אך? אומרים חז"ל, לא כולם בגורל. אך זה בא למעט. את מי ממעטים? את מי ממעטים? אך בגורל. את מי ממעטים? אומרים חז"ל, לא. שבט יהודה ושבט אפרים. הם לא נכנסו לגורל. למה לא נכנסו לגורל? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח למי? ליהושע ולכלב, הוא הבטיח להם נחלה אחרת. לכלב בן יפונה הוא הבטיח את מה? את חברון. וליהושע בן נון הוא הבטיח לו מה? את תמנת חרס בהר אפרים. אז כל אחד קיבל את הנחלה שלו שם, אז כבר הייתה לו הבטחה. אז הם לא נכנסו בכלל בגורל. אז מה יש לך? כמה ירדו? ירד לך, נפתלי, ירד לך, סליחה, ראובן, ירד לך גד, ירד לך יהודה, ירד לך אפרים. אז מה ירד לך? כבר 4, אז אין 12, אז מה נשאר? 8. טוב, כתוב בפסוק בספר יהושע, שכמה היה? 7. היה רק 7 הם עשו, כך כותב בספר יהושע. השבע היה, לא 8. טוב, אנחנו אין לנו אלא דברי הגמורה, 12, אנחנו נלך בשיטה הזאת, את שאר הדברים נראה אולי פעם אחרת. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, סליחה מכבודכם, שאני רוצה להציב את השאלה, ולא נענה עליה היום, רק נצב את השאלה, יש לכם שבוע לטפל בה. רבותיי, במדרש רבה, בפרשה שלנו, בתנחומה בפרשה שלנו, עוד ו',
אומרים חז"ל, על פי הגורל תחלק נחלתו, זהו שאמר הכתוב, מדנים ישבית הגורל. הגורל משבית מדנים. מה זה מדנים? יש ויכוחים, משבית הגורל, מדנים ישבית הגורל. למה? למה? לפי שכתב סימן לכל שבט ושבט מיעקב. יעקב אבינו כבר חילק את הארץ הזאת, לפחות לכמה שבטים. מי אמר זבולון לחוף ימים משכון? מי אמר? יעקב אבינו. איפה? פרשת ויחי. אתה לא צריך גורל. יעקב אבינו כבר אמר. מה הוא אמר? זבולון לחוף ימים משכון. מה הוא כתב עוד? הוא כתב דבר נוסף. נפתלי איילה שלוחה. מה אומר רש"י על הפסוק נפתלי השלוחה? כמו שהאיילה רצה מהר, ככה המקום של נפתלי מבאר להתבשל. איזה מקום ממהר להתבשל? גינוסר. יפה מאוד. אז הוא קיבל את גינוסר. מאשר שמנה לחמו. איפה שהאשר נמצא, יש הרבה שמן. איפה יש שמן? איפה? פה בא, איפה יש? בית שען יש שמן? בית שען יש תמרים. טוב, שמן, אני יודע, בבני ברק אין. טוב, בקיצור. את בני ברק הוא לא קיבל. אז איפה שיש שמן? הגמרא אומרת שתקועה יש שמן. שם אישה חכמה, אומרת הגמרא, שמן סימן לחוכמה. איפה שהיה, צריך לבדוק בספר יהושע, פרק י"ח, איפה שהוא קיבל. הוא קיבל באיזשהו מקום בצפון, באיזה מקום. טוב, נפלא. רבותיי, יעקב כבר אמר. אם יעקב אמר, בשביל מה אתה צריך גורל? מה שיעקב אומר זה קודש קודשים, אתה צריך גורל? אז נכון, אתה יכול להגיד, תשמע, יעקב אמר לחוף ימים משכון, איזה חוף ימים? ראש הנקרה, עכו, קריית ים, מוצקין, מה יש לך שם? אני לא יודע איך זה הולך. חיפה, עתלית, נהריה, איפה זה הולך? תגיד לי איזה חן, ים, הוא מקבל, יש מלא ים. נכון, יש לך שם עתלית, אחרי זה יש לך חדרה, יש לך נתניה, ואחרי זה הרצליה, ואחרי זה יש לך העיר הזאת של חולדאי, ואחרי זה ראשון לציון. יש שם מלא מקומות, לא חסר, וזה הולך עד איפה? אשקלון, אשדוד, עד חוף זיקים, נכון? זה האחרון שם. יופי. עד איפה הוא מקבל? איפה הוא מקבל את הנחלה? צריך לדעת איפה. אמר לו לחוף ימים, עד הים, כמו השם, הים הוא ארוך, תגיד איפה? אז נפל לו עכו. הפירוש הבא, עכשיו אתה יודע, בסדר גמור. כשאתה אומר לנפתלי, איילה שלוחה, גינוסר, אין גינוסר מאוד ובת כוש. גינוסר זה הכנרת, אין לך יותר. אז מה צריך לעשות גורל? אל תכניס אותו לגורל. יעקב כבר אמר שזה ככה. רבותיי, הפלא הוא הרבה יותר גדול. למה אני אומר הפלא יותר גדול? מסיבה פשוטה מאוד. בגלל שחז"ל הקדושים אומרים, מדנים ישבית הגורל. אומרים חז"ל, כשיש לך מחלוקת, הגורל משתיק, הגורל עושה שקט בגזרה. למה? אתה עושה גורל, כל אחד בטוח שהגורל זה הצלחה שלו, נכון? אדם, למה הוא מלא לוטו? ראיתם, יש אנשים ממלאים לוטו, אתם יודעים כזה, יש פה כזה דוכן, אתה רואה אנשים ממלאים, לא יודע כמה זה עולה, 50 שקל, 100 שקל, אתה שם, הוא מכניס שמה, למה אתה מלא 100 שקל? לא חבל? לא חבל הכסף, תן אותו לצדקה, צדקה מעשירה, כך כתוב. אז מה אתה מלא? מה אתה מדבר? מי תסתכל מסביב, מי ראוי לזכות בלוטו אם לא אני? המת מסמין הוא רעב, אין לי מכיר. בבקשה, תראה ריבונו של עולם, יש כאן מישהו שמתאים יותר ממני לזכות בלוטו? זהו, אני שואל אותך ריבונו של עולם, מה אתה רוצה, זה הערבי מקלקיליה? מה? אין כמוני וזה, ריבונו של עולם, שום דבר לא בשבילי, הכל בשבילך. תן לי 100 מיליון ואני אחלק לך את זה. רק תן לי, אני מה שנקרא בקטנה, אני אחלק לחברת חשמל, לווילות, אני אקנה כמה דברים על הצד, אבל עיקרון זה בשבילך. אדם קונה בגורל, הוא בטוח שהקדוש ברוך הוא איתו, לכן מסכימים. מדנים ישבית הגורל, מחלוקות, גורל, בוא נטיל גורל, מה אתה מתווכח? אתה רוצה בצד צפון, אתה רוצה בצד דרום, מה נעשה גורלות, והכל בסדר גמור. מדנים ישבית הגורל, אתה לוקח רואה חשבון, כמו שכתוב בפיקוח רואה חשבון, כך כתוב בשלטים, נכון? רואה חשבון, להוציא איזה ילד שיוציא אותו מהקלפי, והכל ליהודים או סוירו. יופי, נחמד מאוד. יעקב אבינו כבר נתן תחומים. נתן תחומים, אז מה אתה צריך גורל? מדנים ישבית הגורל, מה צריך גורל? אז התשובה הפשוטה מאוד, לכאורה התשובה הפשוטה. למה? בגלל שיעקב לא אמר לכל השבטים. אין לכל השבטים. לזבולון לחוף ימים ישכון, אתה לא יודע איזה חוף. נפתלי הוא היחיד שהתורה כותבת, איילה שלוחה זה גינוסר. אחד שהתורה כותבת מאשר שלחמו, הוא יששכר בין המשפטיים. אבל כמה, איפה, מה אמור, אתה לא יודע. ומה קורה עם השאר, אתה לא יודע מה איתם. הוא לא חילק לכולם, אתה לא יודע, לכן אתה עושה גורל. טוב, נפלא, תשובה פשוטה. אני רוצה ברשותכם לשאול שאלה. אז אלה שכן יודעים, אלה שכן יודעים, בשביל מה לחלק אותם? למה אני שואל את השאלה הזו? מסיבה פשוטה. משום שיעקב אבינו,
בשעה שציווה את הגלדים שלו איך נושאים את המיטה שלו, נגמר המחלוקת בעם ישראל. כותב המדרש, תחילת פרשת במדבר, אומר המדרש. עם ישראל ביקשו מהקדוש ברוך הוא שייתן להם דגלים, נכון? ראו דגלים, שהמלאכים יורדים עם 22,000 דגלים, הם פנו לקדוש ברוך הוא בבקשה. מה הבקשה? נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול. גם אנחנו רוצים דגלים. מה אמר הקדוש ברוך הוא? ימלא השם כל משאלותיך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו בתחילת פרשת דברים, בבקשה, עם ישראל חונה מסביב למשכן, מסביב לכל צד של המשכן חונים שלושה שבטים. יפה מאוד. כיוון ששמע משה כן, הוא אמר משה, עכשיו עתידה המחלוקת להינתן בין השבטים. עכשיו פתחתי פנדורה, מחלוקת תהיה בעם ישראל. אם אני אומר לשבטו של יהודה שישרה במזרח, הוא אומר, אני במזרח? מה פתאום? אני רוצה צפון, בריזה. לא רוצה, רוצה צפון. שם מה שנקרא צפוני, לא רוצה במזרח. יפה מאוד. אם תגיד להוא שעיקר במערב, הוא אומר, לא רוצה במערב, אני רוצה במזרח. אני רוצה בפרונט. הוא אומר, ככה מחלוקת. אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, מה אכפת לך? אין צריכים לך בכלל. מעצמם מכירים דירתם. הם יודעים לבד כל אחד איפה הוא חונה. רק תוציא את זה לביצוע. למה? דייתי כי יש בידם מיעקב אבים. יש להם צוואה מיעקב אבים. שמה? איך לשרות את הדגלים? אתה לא מחדש שום דבר. יעקב כבר אמר להם איך חונים. למה? כמו שאמר להם יעקב איך יקחו את מיטתו, כך יקיפו את המשכן, ואמר רב חמא בר יעקב, כיוון שבא יעקב אבינו להיפטר מן העולם, קרא לבניו, דכתיב היקרא יעקב אל בניו, וברכן וציווהם על דרכי האלוקים, וקיבלו עליהם עול מלכות שמיים. שגמר דבריו, אמר להם, כשתתלו אותי בעירה ובכבוד, לבו אותי, ולא יגע אדם אחר במיטתי, ולא אחד מן המצרים, ולא אחד מבניכם, אלא רק אתם תיקחו אותי. לא רוצה אף נכד שיקח אותי. ויעשו לו בניו כן כאשר ציווהם. מי? בניו ולא בני בניו. ויישאו אותו בניו, איך? כאשר ציווהם. אמר להם יעקב אבינו בניי, יהודה יששכר וזבולון, יתנו מיטתי מן המזרח. ראובן שמעון וגד יתנו מיטתי מן הדרום. אפרים מנשה ובנימין יתנו מיטתי מן המערב. דן אשר ונפתלי יתנו מיטתי מן הצפון. יוסף אל יתן, הוא לא נוגע במיטה שלי. למה? בני שהוא מלך. ואתכם לחלוק לו כבוד, יש לו כתר על הראש. יפה מאוד. לוי אל יתן מיטתי. למה? בני שמי שעתד לקחת את ארונו של מלך מלכי המלכים, ארון הברית, הוא לא נוגע בארון של מתים. יפה מאוד. ואם עשיתם וטענתם את מיטתי כשם שציוויתי אתכם, אלוקים עתיד להשרות אתכם דגלים. כאשר יעקב אינו קבע איך יצאו את מיטתו, ככה חנו מסביב למשכן. לא צריך לשים גורלות מי נמצא באיזה צד. אלא מה? צריך לעשות גורלות? לא. אמר יעקב, איך שלקחתם אותי, ככה אתם חונים מסביב למשכן. יוצא שיעקב, כשהוא אומר משהו, אין צורך בגורלות. הנושא נגמר. אם אין צורך בגורלות, מה שיעקב אמר, תוציא החוצה בבקשה את נפתלי. למה להוציא החוצה? כי אמרת, איפה הוא? בקעת גינוסר. אז זה סגור. אתה רוצה איפה שיש שמן. איפה גודל שמן? תבדוק איפה גודל שמן. שייך לאשר. פירוש הדבר, ישנם כמה שוודאי אתה יודע. זבולון כתוב לחוף ימים, אתה לא יודע איזה חוף. יכול להיות חוף אשקלון, יכול להיות חוף נעריה. מי אמר לך שזה שם? אתה צריך להטיל גורל, לדעת איזה גזרת חוף אתה נותן לו. אבל אחרים, מאיפה אתה יודע? מה זה קשור לעניין הזה בכלל? טוב, המעניין הוא שבפרשת ויחי, בפרשת ויחי במדרש רבה, פרק צדיק ח' מצאתי, בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו. פסוק בספר משלי. מביא המדרש שתי פירושים. אחד, בחק יוטל את הגורל, זה יום הכיפורים, ומהשם כל משפטו, לדעת איזה גורל הולך להשם ואיזה גורל הולך להזזל. זורקים גורל, כמו שנאמר, הגורל ביום הכיפורים קובע איזה סיר להשם, בחק יוטל את הגורל, ומהשם הוא קובע מה מוקרב להשם ומה מוקרב להזזל. דבר אחר, פירוש נוסף, בחק יוטל את הגורל, זה גורלן של שבטים, ומהשם כל משפטו, שהסכים הקדוש ברוך הוא עמו, ליתן לכל אחד ואחד לפי משהו. דיינו, הגורל שהוא בא מהשם, זה חותמת שהקדוש ברוך הוא חתם, שמה שיעקב חילק, זה מקובל עליו. כך אומר המדרש.
זאת אומרת שהגורל לא היו צריכים אותו בעצם, אלא מה? זה חותמת של הקדוש ברוך הוא, הוא חתם. אז כמו שהוא אמר למשה רבינו שמה, כמו שיעקב אבינו העמיד אותם מסביב למשכן, כך הביא אותם מסביב למיטה שלו, כך יחנו מסביב למשכן. אתה לא צריך להגיד שום דבר, הכל בסדר גמור. הקדוש ברוך הוא נותן חותמת, איך שיעקב אבינו אמר שלוקחים אותו, ככה יחנו מסביב למשכן, אותו דבר גם כאן. מה כאן? מה שיעקב אמר, תפיל גורל, בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו, תקבל אישור מהקדוש ברוך הוא שמה שהוא קבע כך יהיה. טוב, אני רוצה לשאול שאלה אחת, בעזרת השם יתברך, בלי נדר, ברצות השם יתברך, אולי נדבר עליה בשבוע הבא. רבותיי, תשימו לב כמה דברים יש בחלוקת ארץ ישראל. א' כל יעקב אמר, אחד, שתיים, אורים ותומים, שלוש גורל, ארבע גורל מדבר. ארבעה דברים כדי לחלק את ארץ ישראל. חוץ מזה שמביאים שמי, שבודק כמה אנשים, לרב תרבה נחלתו ולמד תמיד נחלתו, ומחלקים את הארץ לפי הכסף, השמאות שיש, כדי להשתיק את כל המחלוקות שכולם יקבלו, קיבלת דונמים אני יודע איפה, שמה אתה מקבל כנגד זה כסף, אתה מקבל, אז זה החלוקה. תראו כמה דברים. רבותיי, היפוך דברים בעולם. יעקב קובע, לא מספיק. צריכים אורים ותומים, אורים ותומים לא מספיק, מטילים גורל. 12 גורלות פה, 12 גורלות פה, 12 תחומים ו-12 שמות, מעלים אותם. האורים ותומים אומר, וכך יוצא מהקלפי. אחרי שיוצא מהקלפי, מה אתה אומר? עדיין לא מספיק. הגורל עצמו מדבר. רבותיי, בשביל מה צריך את כל זה? אם גורל זה טוב, הגורל של יום כיפור דיבר? לא. הגורל יצא, יצא בימין, אומר לגלה השם, עולה בימין. 40 שנה של שמעון הצדיק, אומרת הגמרא ביומה, עלה תמיד הגורל, בימין, נפלא ביותר. הגורל דיבר? לא. מה קרה כאן? אורים ותומים, גורלות, וגורלות מדברים. בשביל מה כל הבלגן הזה? בשביל מה? מה מונח כאן? טוב, זה בעזרת השם, ברצות השם בשבוע הבא. אני רק רוצה רק לעמוד על שאלה אחת. שמעתם אי פעם דוממים מדברים? הגורל דיבר, הגורל היה דומם. חתיכת עץ שכתוב עליה את השמות, כתוב שמות על העץ, והוא פתח את הפה. אני זבולון, עליתי באקו. אני נפתלי, עליתי בגנוסר. הגורל דיבר, שנאמר על פי הגורל, כך אומרת הגמרא, רש"י מביא את הדברים. אתם מכירים באיזשהו מקום שדומם דיבר? אבן מכיר תזעק בעזרת השם לעתיד לבוא. אני שואל עכשיו, אתם מכירים דומם שמדבר? טוב, אז אני רוצה קצת לדבר על זה, בסדר? לפני שאנחנו נגיע לשיעור הבא, אני רוצה לעשות כמה דברים יפים. ברשותכם רבותיי, רש"י הקדוש בפרשת יתרו מלמד אותנו שהדומם הראשון שדיבר היה הר סיני. הר סיני הוא הדומם הראשון שדיבר. איפה זה כתוב? בפרשת יתרו, פרק י"ט, פסוק י"ב. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, והגבלת את ההר סביב לאמור, ישמרו לכם עלות בהר. אומר רש"י במקום, לאמור, מי אמר? כתוב לאמור, מי אמר? מה אומר רש"י? הגבול אומר להם, ישמרו מעלות מכאן והלאה. מי אומר? הגבול. הגבול אומר. אתה מתקרב לגבול, הוא אומר לך, עצור! גבול לפניך. הגבול מדבר. מי מדבר? ההר מדבר. איזה יופי. כפשוטו? ההר דיבר כפשוטו? רוב המפרשים אומרים כן. ההר דיבר. יש כאלה שאומרים שלא. מה הכוונה ההר דיבר? יש דבר מה שנקרא, יש דבר שצועק, נכון? אתה נכנס למישהו הביתה, אתה אומר, הבית שלו צועק עוני. הוא צעק עוני? הבית שלו צעק עוני? לא, אתה נכנס הביתה, מה אתה רואה? אתה רואה שאין ארונות במטבח, המטבח אין דלתות, הכל פתוח, אתה רואה בדיוק כמה אורז יש לו, כמה קוסקוס, אתה רואה הכל, הכל פתוח. אתה רואה שהדלת של המקרר קשורה עם חבל התקרה, היא מחזיקה. אתה רוצה לקחת חלב, אתה משחרר את החבל מהתקרה, פותר את הדלת, סוגר בחזרה, ושוב פעם עם לסו ללמעלה. רבו, מה זה אומר? זה אומר שהבית הזה צועק עוני, נכון? לא כתוב, כאן גרים באושר עניים, נכון? אתה נכנס הבית, אתה רואה שמה? שבסלון יש לך בלטה אחד כן, בלטה אחד לא, בלטה אחד כן, בלטה אחד לא. אומר, תשמע, זה רעיון מקורי לששבש, לתשח, נכון?
אחד ריק. אתה אומר, תשמע, זה צועק, המקום הזה, העניים גרים פה. אין פה בנים משייש, יש להם שייש, רק אחרי 120 יהיה להם שייש. כרגע הם גרים במקום שחור וחור, ולכן חור ולא חור. יפה מאוד. פירוש הדבר, שיש דברים שצועקים לשמיים. אז יש כשאומרים, לא צעק. אתה בא ליד גבול, ויד הגבול יש לך גדר, ועל הגדר יש לך למעלה טייל, ועל זה אתה רואה חוטי חשמל, לא צריך להגיד לך, אדוני, תיזהר, יש פה תחטוף קצר. זה צועק לבד, גם אם אין שם השלט. יש כאלה שאומרים, הגבול צעק לא צעק בפועל. אלא מה זה הגבול צעק? הגבול צעק, הכוונה, זה היה כל כך צועק לשמיים שהגבול צעק. בעל הצד על הדרך, לבעל הבאר שבע, כפשוט לא, שכל מי שהתקרב להר, חטף צעקה מן ההר. ישמר לך, מעלות בהר ונגוע בקצהו. לא כאילו, כך צעק ההר בכבודו ובעצמו. כך אומר הרב צד על הדרך, והוא לא לבד. בא הרב צד על הדרך וכותב, ונשאלתי, למה לא כתבה תורה בפירוש נס גדול כזה? כמו שכתבה תורה את הנס של ויפתח השם את פי האתון. קראת בשבוע שעבר פי האתון, ויפתח השם את פי האתון קראת? התורה, המשנה כותבת, מסכת אבות, פרק ו', היי, כותבת המשנה, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, מה זה? פי הארץ, פי הבאר, פי האתון. 3 פיות נפתחו, יפה מאוד. אז למה התורה לא כתבה? פי ההר. תכתוב, בערב שבת בין השמשות, הרי כתוב אין חדש תחת השמש, אין דברים חדשים. לא נבראו בששת ימי בראשית, הכל נברא. אם אין חדש תחת השמש, אז הכל נברא בששת ימי בראשית. אין מוצק כזה שהר נברא, אם הוא לא נברא בשש ימי בראשית. אין מוצק שהר מדבר. כדי לברוא הר מדבר, זה עצירו בשש ימי בראשית. שואל הרב, נשאלתי שאלה. איזה דבר יותר מחודש? שהאתון מדברת או שדומה מדבר? ודאי שדומם. ודאי שדומם. למה? כי הסדר הוא דומם, צומח, חי, מדבר. זה על זה, ומעל זה, כותב הכוזרי, ישראל מעלה. אבל מדבר, זה המהות של אדם, אדם נקרא דומר. אדם שהולך לעולמה, הוא נקרא דומה. מה זה דומה? דומם. זה הדומם, אדם חי ומדבר. ואיפך באפו ונשמס חיים לרוח ממלא לה, אדם מדבר. רבותיי, שואל הרב, נשאלתי, למה לא כתבה תורה? בערב שבת בין השמשות, נברא מה? נברא גם? פי הר. הר נברא. תכתוב שהר התחיל לדבר, זה חידוש עצום, וזה חידוש הרבה יותר גמור מאשר פי האתון. למה? כי פי האתון זה חי, וחי, הוא מדבר, בטח שחי מדבר, כי הוא דרגה אחת פחות מהאדם, ודאי שמדבר. ואל תשאלו אותי את השאלה הזאת, והרי נחש גם דיבר, הנחש היה עוד לפני פי האתון, אבל מי שיודע מה שהיה שמה, שהנחש זה בעצם הסמ"ך שנכנס בתוך נחש, אני לא נכנס עכשיו לפרק את רב לזר, מה שהוא מדבר שמה בהרחבה גדולה. טוב? רבותיי, אם אלה תהיה הדברים, אתה שואל לעצמך, חידוש בדבר שמדבר, יש לך, לא צריך תעתון. מה אתה צריך? יש לכם טוקים. יש אנשים שיש להם בבית, מה? טוקים מדבר. אז זה לא רוח ממללה, אבל הוא מדבר, מה הוא מדבר? בוקר טוב, ערב טוב, אומר לך שלום, יש אנשים, כמו שהגמרא מביאה, שצעק לו קירי קירי. היה אחד שהיה שכר עבדים, שיעשו לו עורבים, שישאירו לו מלך מלך, הם אמרו לו מה שנקרא, הוא אהב כבוד, והוא מה שנקרא, אם אין טוקים, שישאירו לו כל בוקר, אמר שלום אדוני המלך, הוא היה מבסוט, הנה אפילו הטוקים ממליכים, למרות שהטוקים ממליכים אותו, אבל אף אחד אחר לא ממליך אותו, אבל הוא חיפש כבוד. רבותיי, זה לא חידוש, מה החידוש היותר גדול? החידוש היותר גדול במה? בדיבור של דומם. יפה מאוד. טוב רבותיי, מה אומר הצד על הדרך? הצד על הדרך, תשמעו את התירוץ של הצד על הדרך. אומר הצד על הדרך דבר נפלא. אחד היום רצה להגיד לי, תירוץ נחמד מאוד, תירוץ נחמד, רצה להגיד לי יהודי היום בשיעור, אמר לי כך, כתוב שיוכבת ילדה בת כמה הייתה? בת מאה, 30 שנה. בת כמה הייתה שרה? 90 שנה. 90 שנה. מה כתוב בתורה? ברוך השם, איזה חגיגה, הבת 90 שנה תלת, מה פתאום? חגיגה גדולה. שואלים כל המפרשים, אתה מדבר איתי אחרי אברהם אבינו, 200 שנה אחרי אברהם אבינו. מה קרה? יוכבת ילדה, בת כמה הייתה? ב-130, אף אחד לא עושה מזה רעש. אף אחד לא עושה מזה רעש. אז מה אתה מתפעל? מה אתה מתפעל? אלא מה? אומרים מפרשים, אצל יוכבת היה כל הזמן ניסים, כל מצרים התגללו ניסים, כל הזמן, 6 בקרס 1,
והיה מלא ניסים, אז זה נבלע בתוכו. אבל בזמנים שנקרא יבש, שאישה בת 90 יולדת אטרקציה. יפה מאוד. אם כך הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר, מעמד הר סיני, מה היה? כל החולים התרפו. אחד שהיה בלי רגליי, פתאום הוא קם על הבוקר, פתאום פש, יש לו רגל חדשה. הוא לא רואה על העיניים, הוא קם הבוקר, הוא רואה, בואו, יש לו שני עיניים. הוא צועק, פוקח עברים, ברוך השם. מי שאין לו יד, פתאום סומכת לו יד. איזה ניסים, הוא אומר, יש רושם היד הזה. צמחו וצמחה וססון. שההר דיבר זה כבר לא היה טרקטה, כי הידיים התחילו לדבר. הרגליים התחילו לדבר. אז אתה אומר, ההר דיבר זה שנקרא, זה גוון הקליניקאית, זה היה דבר קטן, ויחד הניסים. כך רצה להגיד לי, תירות חמוד מאוד. טוב, אני רוצה ללכת לתירות של הבאר שבע, בצד על הדרך. הוא אומר את זה בקצרה, אני קצת רוצה מה שנקרא לנפח את הדברים שלו. כותב הרב צד על הדרך. אני רוצה לומר לך דבר אחד, דע לך, שבמקום שיש רוחניות, הניסים זה משחק ילדים. משחק ילדים. מה זאת אומרת? בית מקדש, בית מקדש, זה מקום שהנס הוא הטבע. 10 ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. ניסים? מי עושה ניסים? ניסים צריך לברוח מניסים, כך כתוב בחז"ל, צריך לברוח מנס. אומר החסיד יעבץ, הקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם בטבע, אבל יש מקום אחד בעולם שעובד בנס. איזה מקום עובד בנס? איזה? בית המקדש. בית המקדש זה רק בית המקדש? פרופר בית המקדש? לא. בכל מקום של קדושה מתרחשים ניסים למעלה מגדר הטבע. רוצים ראיות? בבקשה. ניתן לכם ראיות, לא צריך הרבה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד יפה. בבית המקדש היו כרובים. כרובים, פורסי כנפיים למעלה. הכרובים שהיו פורסי כנפיים למעלה, הם דוממים או לא? דוממים. הם זזו? כן. מה זה הם זזו? אומרת הגמרא, מקום אחד כתוב, גמרא בו בבסרה, תתקתת. מקום אחד כתוב, פניהם איש של אחי. מקום אחד אומר מה? פניהם אל הבית. אומרת הגמרא, מה? כאן עושים רצונו של מקום, וכאן אין עושים רצונו של מקום. עושים רצונו של מקום ופניהם איש של אחיו, אין עושים רצונו של מקום, פניהם אל הבית. אז איך זה מסתובב ולא לא נשבר? איך זה מסתובב? קרובים מסתובבים. קרובים מסתובבים ופניהם איש של אחיו מסתובבים. כשהם מחוברים אחד עם השני כחיבת איש ואישה, אבל כשהם מסתובבים, כמו שאיש ואישה שרבים, אחד מסובב את הראש לשני. אז מה זה? אז מה זה? דומם מסתובב. דומם מסובב את הראש לצד השני ולא מתרסק. איך קוראים לזהב הזה? זהב גמיש? זהב גמיש. מסובב את הראש, לא מתפרק לו הגולגולת לכרוב. נשאר אותו דבר. איך זה? אמרת דומם, אמרת דומם זז? הוא לא זז, אז איך זה זז? מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שמקום של קדושה כמו קודש הקודשים, גם הדומם יכול להסתובב. אתה רוצה עוד ראיה? בבקשה. בוא ניקח עוד ראיה. רבותיי, שמעתם פעם פרות שרות? פרות שרות, שמעתם פעם? כן? לא? פסוקים בפסוק הנביא, מה? כשחזר הארון, מאיפה הוא חזר? מהפלישתים. חזר בעשרה מהפלישתים, הקדוש ברוך הוא היכה אותם, והביא להם שמה עכברים, והביא להם שמה קרקשתא, והדגון נשבר, כל מה שכתוב שמה, השם ירחם, שיעור בפני עצמו. חוזרים בחזרה, אמרו, הכל בגלל ארון הברית. הכל בגלל זה. מה עשו? לקחו עגלה חדשה, ושמו אותה שתי פרות, נכון? והשתי פרות האלה הלכו ישר. כתוב בפסוק, בישרנה הפרות. מה אומרים חז"ל? אומרים חז"ל, הפרות הסתכלו אחורה. למה? להסתכל כל הזמן על ארון הברית. הלכו ישר כדי לא להפנות להם גב, הסתכלו הפרות אחורה. ומה הם עשו כל הדרך? וישר מהפרות, איזה שירים? חצי עמוד. עבודה זרה, דף כ"ד עמוד ב', אחד אמר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת השם, רוני רוני השיטה, כל אחד מביא, שירו להשם שיר חדש, רשימה שלמה, בלד על הפרה. רבותיי, איפה אתם מכירים? למה זה לא מופיע ברשימת הניסים? תכתוב, קדוש ברוך הוא פתח את הפה של האתון, ופתח את הפה של הפרה. אתם רוצים עוד פרה אחת? עוד שתי פרות, לא פרות, פרים. פרים! איפה פרים? אליהו בהר הכרמל. הוא אומר לנביא הבא, נראה את זה בעזרת השם בשבוע הבא. אליהו בהר הכרמל, נכון, מה הוא אומר? הוא
אומר לבעל, והבעל והשרה, בוא ניקח בקשה 900 איש ששמה. 900, 450, 450 לביא בעל והשרה. בבקשה, בוא נעשה ניסיון. אתם תקריבו קורבן, אני אקריב קורבן, בבקשה. לוקח אליהו את הפר שיצא אצלו ונותן להם בבקשה. הפר לא רוצה ללכת. הפר לא רוצה ללכת. אז מה עושים? ניגש אליהו הנביא, אומר, לך איתם. לך איתם, הוא אומר לפר. לך איתם. כשם שיתקדש שם שמיים על ידי אחיך, יתקדש שם שמיים על ידך. לך עמהם. אומר להפר, אני לא הולך. הוא יהיה אח שלי מוקרב לשם שמיים, ואני מוקרב לעבודה זרה? לא! פר דיבר? למה לא כתוב את זה? למה לא כתוב? למה רק האתון שואל הרב, תדע לדרך? האתון של בלעם? הוא אומר לך, יש לך ברוך השם, עד עכשיו יש לנו פרות ויש לנו פרים. חסר? בוא נלך הלאה, רבותיי. רבותיי, בבית המקדש. בית המקדש, אתם יודעים, היה בבית שני, היה קליה עורב. אתם יודעים מה זה קליה עורב? היה בבית המקדש, היה, איך קוראים לזה? דוקרנים. על בית המקדש למעלה היה דוקרנים. למה? למה? כדי שלא יבואו עורבים. עורבים, כך אומר תוספות, מסכת שבת, דף צדיק, מסכת ערכין, דבר, היו עורבים, היו שמים דוקרנים, כדי שהעורבים לא ירדו שם. ולמה לא היה בבית ראשון? למה לא בבית ראשון? רק בבית שני. למה? כי בבית ראשון הם לא באו. לא באו. לא עורבים ולא יונים, אף אחד לא בא לשם. למה? למה הם לא באו? כי היה שם ארון הברית. בבית ראשון היה ארון הקודש עם הקרובים. במקום שיש ארון הקודש עם הקרובים, שום עורב ושום ציפור, אף אחד לא עובר בכלל במרחב האווירי שלהם, הוא לא עובר. בבית שני שהארון כבר נגנז, כמו שאומרת הגמרא ביומי שבית שני חסרו חמישה דברים, אז הקדושה כבר לא הייתה קדושה כזאת, אז מה באו? עורבים! שמעתי מהרב מוצף השליטה, שהוא אמר שבהדסה, אין קרם, הוא היה מושפט בהדסה, הוא אומר, כל החלונות בהדסה מלאים יונים. כך הוא אמר. למה מלאים יונים? ומסיבה פשוטה מאוד. כי כתוב שנוח שלח מהטבעה, שלח את היונה. מה אומר שם הרשי? שמשכנם של היונים, איפה? איפה? אצל צדיקים, כך כותב רשי. ושלח יונה מאיתו. מה זה מאיתו? אומר רשי שמשכנם של היונים אצל צדיקים. אמר הרב מוצף השליטה, בחלון של הדסה שם כולם חוזרים בתשובה. למה? כל המאושפזים שם, כולם חוזרים בתשובה, אז היונים באים שם. אומר, בכנסת כל החלונות עם עורבים. כך הוא אמר. אמר, אני סומך עליו. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. רבותיי, מה למדנו מכאן? שום עורב לא הגיע בבית ראשון. שום יונה לא בא בבית ראשון. בית שני, צריכים לעשות קליה עורב, עושים דוקרנים, כדי שלא יבוא עורבים ולא יעברו יונים. למה? מה קרה? אין את ארון הברית. אני רוצה לשאול אתכם, מאיפה היונים יודעים שיש שם את ארון הברית? אתה יודע שיש ארון הברית, כי מראים לך את הקרובים, נכון? מאורים זה בזה. מאיפה אתה יודע שיש שם ארון הברית? היונה! אף הוא אומר, לא, כאן אזור אסור לטיסה. מאיפה אתה יודע? הוא אומר, לא, אתה לא רואה ארון הברית? אומר, איפה אתה רואה ארון הברית? מי ראה אותו? הכהן הגדול פעם אחת בשנה, בקודש הקודשים. מי ראה? איך היונים והעורבים לא הגיעו לשם? כל בבית ראשון. 410 שנים, איך לא בא לשם עורב? מה התשובה? יונים מרגישים אם יש שמה, אם יש שמה ארון הברית או לא. העורבים מרגישים אם יש שמה ארון הברית או לא. רוצים ראיה? בבקשה, להביא לכם ראיה. אומרת הגמרא, רבי יונתן בן עוזיאל, כל עוף שהיה עובר עליו, מה היה קורה לו? היה נשרף. למה היה נשרף? למה היה נשרף? כי הוא ארון הברית! הוא ארון הברית בכבודו ועצמו, הוא לא צריך קליה עורב על הראש שלו. כי הוא נכנס, הכניס לתוכו את התורה של ארון הברית, אז הוא הופך להיות ארון הברית. רבותיי, אלישע, הנביא אלישע, מה אומר לו גחזי? מה אומר לו גחזי? הם באו להתארח אצל האישה השונמית, נכון? באו להתארח בראש השנה, באו לשונם, והיה היום, ויבוא אלישע לשונם. אומרת האישה השונמית לבעלה, הנה נידעתי כי איש אלוקים קדוש עובר עלינו תמיד. קדוש עובר לנו תמיד. רבותיי, זה פסוק בנביא, זה לא היום במכתבים שאתה כותב, לכבוד הקדוש והנעלה והצדיק והמרובה, מה שאתה כותב. זה מהביא שכותב על נביא שהוא קדוש.
שואלת הגמרא, מנה ידע? מאיפה יודעת שהוא קדיק? מה? זה לא היום, אתה נותן לך סופרלטיבים, המלובן והמרובע והמקובץ. מאיפה ידע? מאיפה אתה יודעת שהוא צדיק? מאיפה? אומרים חז"ל, שתי בדיקות היה לה. הראשון, לא ראתה זבוב עובר על שולחנו. שום זבוב, הם גרים בשונם. שונם זה לא... שונם זה מלא זבובים, מלא ביצות שם. זבוב לא נראה על שולחנו. אומרת לו, תראה מה זה. אנחנו כל היום, כל הזמן יש לנו טייסנים. בומבה. יש לנו פה מנורה כחולה, בשביל חסל אותה. ויש לנו פה מדבקות, יש רשתות על החלונות, והכל מלא זבובים. ובחדר שלו, חלון פתוח, שום זבוב לא נכנס. צדיק אמיתי. יפה מאוד. ידע שהוא צדיק, למה? כיוון שזבוב לא נכנס לתוך הבית. רבותיי, מאיפה הזבוב ידע שהוא צדיק? ידע שהוא צדיק כי לא בא זבוב, אבל מאיפה הזבוב ידע שהוא צדיק? מה התשובה? הזבוב יודע. מאיפה אני יודע שהזבוב יודע? כי המשנה אומרת בפרקי אבות, מה עומדים? מעולם לא נראה זבוב בבית המטבחיים. עומד בית מטבחיים של בית המקדש, אלפי קורבנות ביום לא נכנס זבוב. ואין שם תו תקן של משרד הבריאות, רשתות, לפי דגם 37 ג' עם מנורות כחולות, לפי דגם 37-4. נכון? יש בית מטבחיים ושום זבוב לא מתקרב. מעולם לא נשך נחש ועקרב בירושלים. מאיפה הם ידעו שזה ירושלים? מאיפה הם ידעו הנחשים והעקרבים שזה בירושלים? מאיפה הם ידעו? זאת אומרת שבעלי חיים מרגישים קדושה. כשיש קדושה, בעל חיים יודע שיש כאן קדושה. אם בעל חיים יודע, אז הוא לא מתקרב למקום שיש ארון. אז לא יונה ולא עורב. וכשהלכו משם, הארון נטמן, בית שני, אז באים עורבים, צריך לעשות קליה עורב. מעולם לא נראה זבוב בבית המטבחיים. למה? מאיפה הזבובים יודעים שיש כאן בית מטבחיים של בית המקדש? מה התשובה? הזבובים יודעים שזה מקום קדוש. ידעו אותם קודם? זה נס שנעשה בערב שבת בין השמשות, שזבובים לא מתקרבים למקום של קדושה? למה זה לא נכתב בפרקי אבות? אומר הרב, תדע לדרך מקום של קדושה, אתה לא צריך לעשות שום נס, הנס הוא במהות. אז קרובים זזים, והכל מתנהל לפי הדרך הזאת. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלך הלאה ברשותכם. אתם רוצים לדעת שדומה מדבר? בואו ניקח דוגמאות שדוממים מדברים. רוצים דוגמאות? בבקשה. עוד מעט פורים. בואו נראה מה כתוב במגילת אסתר. בעלה הילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. מה כתוב כאן? מבקש אחשוורוש להביא את מה? את ספר הזיכרונות. ויהיו נקראים לפני המלך. שואל ילקוט שמעוני תו תו ריש נון זין. ויהיו נקראים לפני המלך? מה כתוב בפסוק? והיו קוראים לפני המלך. מי קורא? אלה שנמצאים מהמלך האחראים על השינה של המלך, שנותנים לו את הכדור שינה לפני זה, שירדם. רואים שהמלך לא נרדם, אומרים לו, מה אתה רוצה? בבקשה, תביא לי את ספר הזיכרונות, פותח את ספר הזיכרונות, קורא לפני המלך. מה זה והיו נקראים? והיו קוראים, שואל המדרש, מה זה נקראים? אומר המדרש, אלה הפרסים האלה שהיו שם, מה הם עשו? הם לא רצו לשדרג את מרדכי. מרדכי, אגידו, שמרדכי הציל אותם בקטן ותרש. הם דפדפו, הגיעו למרדכי, עברו אחר כך. אומרים, תשמע איזה סיפור טוב. בשנת 39 היה איזה אחד, כמה סתם סיפורים. אחרי זה העבירו עוד אחד. כל פעם שהם ניסו לדפדף, זה חזר וחזרה לאיפה? למרדכי. עברו מהעמוד הזה לעמוד הזה, מהעמוד הזה לעמוד הזה. הוא אומר, תגידו, מה אתם מדפדפים שם? תקראו מה כתוב, מה אתם מדפדפים כל הזמן? למה? אומר המדרש, כל פעם שפתחו, קפץ להם לעמוד של מרדכי. מה הנס הגדול? שמרדכי הציל את המלך מבקתן ותרש. אומרים חז"ל, אפילו לא היה כתוב שאסתר אמרה לו. מה היה כתוב? מרדכי הציל אותו. כי אם הוא היה אומר שמה? שמי שהציל אותו זה מי? זה אסתר. הוא אומר, אני כבר קניתי לה טבעת, ב-50 שנות נישואים קניתי לה טבעת. מספיק, לא צריך יותר. באותו רגע שאומר מרדכי הציל בקתן ותרש, לא שילמתי לו. אומר המדרש, מי הוא נקראים? הם לא רצו לקרוא. הספר בעצמו התחיל לקרוא מתוך עצמו. ויהיו נקראים לפני המלך, הספר, דברי היומים, למלכי מדי ופרס, זה התחיל לקרוא, הספר בעצמו.
אז מי דיבר? מי דיבר? ספר, למה זה לא כתוב בערב שבת בין השמשות? עשרה דברים נראו בערב שבת בין השמשות, שמה? הר סיני דיבר, והגורל דיבר, והמגילה דיברה. אתם רוצים עוד? בבקשה, בוא נלך הלאה. אומרת התורה, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות אחרון. מה אומר המדרש? ילקו שימוני על הפסוק הזה. למה צריך להגיד כל? והיה אם האמינו לאות הראשון, ואם לא יאמינו לאות האחרון. מה זה והיה אם יאמינו לכל האות הראשון, ואם לא יאמינו לכל האות האחרון? אומר ילקוט שמעוני בשם מדרש אבקיר. המטה של משה, המטה של משה שבא איתו במדיין, אמר המטה. אני באתי עם משה רבנו ממדיין. אני נהפכתי להיות נחש, וחזרתי להיות מטה. מי דיבר? המטה. למה זה לא מופיע בתוכנית של עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות? שמה? האתון מדבר, מקלות מדברים, ומה? וספר מדבר, וגורל מדבר. לא חסר דברים שמדברים. למה צריך את זה? הנה יש לך דברים שמדברים. לא נגרו בערב שבת בין השמשות. רבותיי, אתם יודעים שהאדם הראשון, כשהלך להתכסות וחיפש אילן להתכסות, אתם יודעים מה כתוב בחז"ל הקדושים באבות דרבי נתן? כשהנחש בא לגעת בעצים, העצים צעקו, אל תיגע בי! העצים צעקו לאדם הראשון, אל תיגע בי! מי נתן לו? מי נתן לו? מי נתן לו להתלבש? מי נתן לו? התאנה, למה התאנה נתנה לו? כי בדבר שבו הוא חטא, בו הוא נתן לו להתכסות. אומר אבות דרבי נתן, באותה שעה עמד הנחש ונגע באילן בידיו וברגליו, והרתיעו! הוא נענע את עץ הדעת עד שנפלו פירותיו לארץ. ויש אומרים, לא נגע בו כלל ועיקר, אומר אבות דרבי נתן, אלא כיוון שראה אותו אילן היה צובח עליו ואומר, רשע! רשע! אל תיגע בי! שנאמר, אל תביאני רגל גאווה ויד רשעים אל תנידני. אז מי מדבר? דומם כבר יש לנו מדבר. עכשיו מי מדבר? צומח. למה זה לא נמצא בערב שבת בין השמשות? למה זה לא נמצא בערב שבת בין השמשות? במדרש שמופיע בפרשת כי תצא, אומר המדרש. מדרש תנחומא, פרשת כי תצא. 248 מצוות עשה יש בתורה כמניין איברים שהאדם יש בו. והם צועקים כל יום על האדם. עשה אותנו מצוות כדי שתחיה בזכותנו ותאריך ימים. ו-365 לא תעשה. ישנם בתורה כנגד ימות החמה, ובכל יום ויום שהחמה זורחת, עד שהחמה שוקעת, צובחת ואומרת לאדם, גוזרני עליך במי שהגיע ימיך ליום הזה, אל תעבור בי את העבירה הזאת, ואל תכניע אותך ואת כל העולם לקו חובה. רבותיי, צועק? מי צועק? הגוף של הבן אדם צועק. יש דעה במדרש, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון והאמינו לכל האחרון, שהיד של מוישה רבינו דיברה. היד שלו דיברה. אני קיבלתי צרת ונתרפאתי. אז מי דיבר? היד דיברה. המקל דיבר. רבותיי מדברים כל הזמן. שואל הרב סיידה לדרך, גורל מדבר. גורל מדבר? ההר סיני מדבר? כולם מדברים? מה הנס הגדול של פי האתון? זאת השאלה, רבותיי. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. רבותיי, הרים דיברו? אמרנו, הר סיני. שואלים כל המפרשים כולם, יש לנו עוד מקום אחד שדיבר. איפה דיבר? מצאנו עוד מקום אחד שדיבור. רבי אליעזר בן דורדאיה בגמרא במסכת עבודה זרה, בדף י"ח. רבי אליעזר בן דורדאיה, למי הוא פנה? הרים וגבעות בקשו על הרחמים. שמש וירח בקשו על הרחמים. מה הוא מבקש? ימים ונערות בקשו על הרחמים. מה הם ענו לו? עד שאנחנו מבקשים עליך רחמים, נבקש על עצמנו רחמים. אז הרים דיברו? הרים דיברו? אז מה אתה מתפלא? אתה מדבר על הר סיני? מה אומר שם התוספות? לא ההר דיבר. מי דיבר? מי? השר הממונה הוא דיבר. כך אומר שם התוספות במקום. נהר גיני בחולין דף זין, נהר גיני. שאמר לו רבי פנחס בן יואל, חלוק לי ממך, ואם לא גוזרני עליך. מה הוא אמר לו? אתה עושה רספק אסון אותך, אני ודאי עושה רסון קונים. אמר לו, לא, אני מאבש אותך. נו, אז הוא נפקע. שואל תוספות, עם מי הוא דיבר? עם מי הוא דיבר?
עם המלאך הממונה על הים, בסדר גמור, שים סוף התווכח עם משה רבינו. אתה ברחת לפני הזמן, אני נבראתי ביום הזה, אתה נבראת ביום הזה, אני לפניך, אל תיתן לי הוראות. עם מי הוא דיבר? עם מי הוא דיבר? עם המלאך הממונה על ים סוף. רבותיי, בהר סיני זה לא המלאך הממונה על ים סוף. בגורל זה לא המלאך הממונה על הגורלות. היה אורים ותומים. היה אורים ותומים. והאורים ותומים הם שדיברו. האורים ותומים אמרו, עכשיו הוא לסבולון ונחתו באקו. ואחר כך תרב בקלפי והוציא, על פי הגורל, הגורל פתח את הפה ואומר, אני זבולון, נפלתי באקו. זה לא המלאך הממונה על הגורלות. זה רוח הקודש שנמצאת בתוכו ומדברת ואומרת, אני נפלתי. אני נפלתי בחלקו של זבולון. אני נפלתי בחלקו של נפתלי. הכל נעשה בעניין הזה. יש מי שאומר, כך כותב רבי עובדיה מברטנורה, שבפי הארץ, פי הבאר, בפי האתון, נכנסו כולם בתוכו. כולם בתוכו. מה זאת אומרת? לא רק פי האתון נברא בערב שבת בין השמשות, גם פי הבאר נברא. גם הבאר דיברה. עלי באר אנולה, באר חפרו עשרים, זה הבאר עצמה השמיעה, אומר רבי עובדיה מברטנורה, כותב התוספות יום טוב שם. שמה? שהבאר עצמה שרה. אומר התוספות יום טוב במקום, פי הארץ, גם היא דיברה. וכל הכתוב, וכל העם, נסו לכולם. מה זה נסו לכולם? מה זה נסו לכולם? שהבור שנכנס קורח התחיל לדבר, מזה הם ברחו. כתוב, פצתה האדמה את פיהם, אומר התוספות יום טוב, פצצו שפתיי. מי דיבר? הבור של קורח דיבר. את יוצא שבערב שבת בין השמשות התחילו לדבר מה? בארות התחילו לדבר, ומה? וגם הבורות התחילו לדבר. אז זה לא פלא שהרים מדברים. זאת אומרת שמה? אם הבאר מדברת, והקרקע מדברת, אז יש לך כבר דוממים שמדברים. הדוממים שמדברים, אז לא פלא שהגורל מדבר. מה יש לך? אני רוצה להביא עוד בעזרת השם דבר אחד, ובזה לסיים להיום. רבותיי, ישנה גמרא במסכת מקס. אומרת הגמרא שדוד המלך, דוד המלך הלך לחפור את השיטים, הלך לחפור את השיטים, מסכת מכות דף י' א', הולך לחפור את השיטים, הוא קרא את היסודות לבית המקדש, חפר עמוק עמוק עד שמצא חרס, הגביע את החרס, היה שמע קול שאומרת, אל תתלני מכאן, שאני כבוש על התהום מיום מתן תורה שרעדה כל הארץ. מי דיבר? מי דיבר? החרס דיבר. אז חרסים מדברים. רבותיי, יש ספר שנקרא ספר המנהיג. ספר המנהיג זה ספר של רישן. בספר המנהיג הוא כותב דבר פלא. יש את הסיפור הזה שלושה גרסאות. אחד ראיתי בשחל התורה, אחד ראיתי בצנרנה, ואחד ראיתי בספר המנהיג. סוף הלכות שחיטה. רבותיי, דוד המלך הולך להרוג את גוליאת. גוליאת, ספר שמואל, הולך להרוג את גוליאת. מה הוא לוקח? הוא מרים חמישה חלוקי אבנים. שמע ישראל, השם אלוקינו השם. אומר דוד המלך, בבקשה ריבונו של עולם, איפה אני יודע אם נצח, אם כל החמש אבנים נהיים אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. רבותיי, עומד מול יוגוליאת. עטור קשקשים מלמעלה עד למטה. כל כולו טנק מרכבה. בנדר בומבה, טנק מרכבה. קיצר הוא בעל מקל ואבן. מה אומר לו גוליאת? הכלב אני, כי אתה בא אליי עם מקלות, עזבתי, תביא איזה תומוק, אני יודע, תביא איזה פצמר. לא, מה באת? מקל עם אבן. אומר הספר המניק, סוף הלכות שחיטה. אני מקריא לכם. וישלח דוד את ידו אל הכלי, ויקח משם אבן, ויקלה, ויח את הפלישתי אל מצחו, ותטבע אבן ממצחו. אומר ספר המניק, למה אנו שוחטים בסכין יותר משאר דברים החותכים? למה? בבקשה. משום שהיה מעשה בירושלים, שחלק המלך דוד חמישה חלוקי אבנים מן הנחל, להילחם עם הפלישתי, והיה כובע ברזל על ראשו של גוליית הפלישתי, והיכה דוד המלך לגוליית הפלישתי, אמרה האבן לכובע. שמעתם? דו-שיח בין האבן לכובע. כן? בבקשה. ספר המנהיג מרבותינו הראשונים. אמרה האבן לכובע, תן לי מקום
ואכנס בראש הפלישתי. פונה אבן לכובע, אומר, פליז, בבקשה, תיפתח, אני רוצה להכניס לו אחד בראש, תעשה טובה, תיפתח. ענה הכובע, לא אתן לך. הכובע אומר לאבן, נו. הוא אומר לו, לא. אומר לו, למה? בגלל שעם ישראל לא אוהבים ברזל. הם לא מכבדים אותי. אדון ברזל, אדון ברזל אומר, לא מכבדים אותי. למה? לפי שאין שום מצווה שמקיימים בברזל. לא מקיימים בברזל, אני לא רוצה שיגעו. לא מכניס להם. אם אתם אוכלים, אומר לו הברזל, שאתם אוכלים, אפשר לחשוב שהאבן זה יהודי. דבר עם האבן, נכון? אומר לה, אם אתם אוכלים, אתם מורידים מהשולחן את מה? את הסכין בשעת ברכת המזון. למה? כדי שאתם לא רוצים שיהיה קשר בין הברזל לבין הסעודה. אמר לו האבן דה, כי השולחן דומה למזבח, לפי שאין ראוי שיעלה המקצר על המעריך. לפי כך חובה עלינו להסירו מעל השולחן. דו שיח של מי? אבן עם ברזל. אבל על יחר בעיניך, בשכר זה, שתיתן לי להיכנס בתוך הראש שלו, בבקשה אדון ברזל, תעשה טובה, תרד מהראש שלו, אתן לך שתי מצוות, שיהיו מוהלים עם ברזל מכאן ואילך, קודם לכן אמא מעלו, אמא, נצור, ותיקח ציפור הצור, ויש לו יהושע חרבות צורים, אז זה צור, ושהוא שוחטים עם ברזל מכאן ואילך, מיד נתן לו הכובע מקום, ותטבע האבן במצחו, כן יובדו כל אויבינו. סיום של ספר המנהיג. אותו סיפור מופיע בפרישה. בפרישה. יורדה, רי סמך דלן, כותב כך, ביום שנפקע הכובע של ברזל, שהיה בראש גוליית לפני דוד, הובטח לברזל שישמש כסכין לברית מילה. מי כותב את זה? הוא לא מביא את הדו-שיח, קצר מאוד. אומר השח על התורה, צוותי כהן פרשה שמועית. תלמיד הארי הקדוש, ותיקח ציפור הצור ותיכרות את אורלת בנה. שמעתי, למה צור ולא סכין? ושהברזל לא היה לו חלק בקדושה, שנאמר לא תניף עליהם. ברזל, לזה לא נזכר סכין בתורה. אבל שבא דוד להרוג את גוליית ולקח חמישה חלוקי אבנים, ונעשו אחת ויעקב הנחושת על ראשו, אמר הקדוש ברוך הוא לברזל, תרקח עצמך שתיכנס בך האבן, ועשה לך חלק בקדושה. וזה עזמל של מילה וסכין בשחיטה. וזה אחד המקומות שהשליט הקדוש ברוך הוא את הרך בקשה. מי זה כאן? כאן הקדוש ברוך הוא, זה הדו-שיח. יש עוד ספר מאוד אהוב עליי, למרות שאני לא יודע לקרוא בו מילה. הספר נקרא צנרנה. צנרנה זה ספר של אמא שלי עליה שלום. זה היה הספר הכי אהוב עליה. צנרנה. תירוש התורה ביידיש. צנרנה. אמא שלי הייתה מנשקת אותו, כאילו קיבלה את זה ממשה רבנו ישיר. ספר צנרנה, ביידיש, לא יודע אף מילה לקרוא בו. אומר הצנרנה, אמר המלאך הממונה על האבנים אל המלאך הממונה על הברזל. שמעתם כמה גרסאות? בתחולה, הכובע מדבר עם הברזל. אחרי זה הקדוש ברוך הוא, צנרנה אומר, שני מלאכים. המלאך הממונה על הברזל, ומדבר לו, זה היה לו קל הכובע. אמר לו, אמר המלאך הממונה על האבנים אל המלאך הממונה על הברזל. הוא אומר, מה תעשה? תניח לברזל שלך להיבקע כדי שהאבן תיכנס לו בראש הפלישתי ואני אעניק לך במתנה שעד היום היו מלים באבן מעכשיו ימולו בסכין של ברזל ויעש המלאך כדבריו לכן מלים בסכין נו אז למדנו כבר כמה דברים בעזרת השם למדנו שמה? שהקדוש ברוך הוא יצר יצירה מיוחדת בגורל שהגורל מדבר מה? על פי הגורל רבותיי מה יש פה? יעקב אבינו מצווה זבולון לחוף ימים משכון. הוא מצווה נפתלי אלה שלוחה גינוסר. לא מספיק. למרות שכשאמרנו שחנו מסביב למשכן זה היה מספיק, נכון? היה מספיק. ברגע שאומר בבקשה זה חונה פה, זה חונה פה, זה חונה פה, אין מחלוקת בעם ישראל. מגיעים לחלוקה של המשכן של ארץ ישראל, אורים ותומים מדבר, מפילים גורל, והגורל אומר בדיוק מה שההורים ותומים אומר, אז זה לא מספיק. מה צריך עוד? שמה? שהגורל ידבר. נס למעלה מגדר הטבע, שפה פותח הקדוש ברוך הוא פה, לדומם, לא לחי, לדומם. הקדוש ברוך הוא פותח את הפה שידבר ויגיד, אני זבולון והנחלה שלי עכו. אני נפתלי והנחלה שלי בגינוסר.
למה צריך את זה? למה צריכים להפוך סדרי עולם? בשביל מה? יעקב אבינו, אורים ותומים, גורל וגורל מדבר. אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים לדבר, ועל כך ברצות השם יתברך בשבוע הבא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כך בעל הנתונים, שנאמר, אדוני חופש למען צדקו.